דחיינות. כל העסק הזה בעצם התחיל כשיובל, אבא, אבוש, הגיע לגיל. לא לגיל עגול שמצריך פסטיבל, אלא מין אמצע כזה. לא סקסי בכלל. לא מאיים, גם לא גורם לך להתרגש. בקיצור, הגיע לגיל 55. ואז משום מקום. צץ לו רעיון לא ממש מובן. להוציא מהנפטלין את כל מה שאכלו שיני הזמן. שירים שכתב חתן השמחה כשהיה עוד צעיר, ואפילו פילסו דרכם לפסטיבל הזמר ולניחוחי חציר. הוא היה אז בן 19, חייל נחוש וחרוץ, שהטריד מוזיקלית עוד כמה חברים בקיבוץ. ויחד עם הרעיון הזה נולד עוד אחד בשמחה, לנצל הפעם את בני המשפחה. שהרי כמה אפשר להיות צוות הוואי בר מצוות, חתונות ולוויות? בכל זאת, עבר פה איזה מטען גנטי. יש יכולות, את זה יגיד כל פטי. יהיה טיפשי לו לנצל הזדמנויות, ועל הדרך גם נצליח לחסוך בעלויות. ככה נזרקו שתי יוזמות גדולות לאוויר. אלא שבכך, פחות או יותר זה נבלם, כי מה שלא עשו שיני הזמן, כידוע, הצליחו לעשות שיני הביצוע. העסק לא באמת התרומם, המומנטום עבר והותיר חלל דומם. את סוף הסיפור אתם כבר יודעים, הרי התאספתם כאן 5 שנים אחרי. זה לא עבר בקלות, לא לא. נדרשו לא מעט מאמצי שכנוע ואפילו קצת לחץ פיזי. יובל לא בקלות הובל. היו חרדות, הוא לא לקח את זה איזי. דחיינות, אמרנו. נזרקו לחלל ערימות של תירוצים וטוענות. את מי זה בכלל מעניין ומה בעצם אתם רוצים? טוב, בסדר, הולכים על זה. אבל איפה נמצא אולם מתאים? אם בכלל על התוכנית נחליט רק שנדב באביב, הוא יגיע מהרהב בקיצור? אין לי ראש לזה עכשיו. ואז, כשכל ענייני התאריך והתוכנית והזמנות והאולם כבר היו מאחורינו, התחילו החזרות. שבתות ארוכות, השם ישמרנו. 7 בנוזרים בדירה אחת בשבתות חמות של יוני. מה זה חמות? מעבילות. קרעי פיתות בצלחות חומוס מקרישות. תמונות קשות, יונית. תמונות קשות. אבל זה עוד כלום לעומת הקונפליקטים בין שני מוזיקאים עקשנים ופרפקציוניסטים. אבא ובן, אם עוד לא קלטתם. אחד עם פזם של 40 שנה על במות, והשני, איך הצעיר הזה פתאום נותן לי הוראות? וכשאני אומר שדי, בואו נעבוד כבר על הקטע הבא. הוא מעז להתווכח ונעמד על הרגליים האחוריות. נכון, כתב כמה עיבודים לא רעים, בואו נודה על האמת, אבל היי, אני הייתי כאן קודם, זה יום ההולדת שלי בכלל. בקיצור, חברים יקרים, לפני שאתם מתחילים להתקומם, שבאתם לשמוע מוזיקה ותקעו לכם פה את ריסלם. בסך הכל רצינו לתת קצת רקע, ואל תגידו שלא הזהרנו. אנחנו תכף נעלה וננגן ונשירה, ואתם מקסימום תתנחמו בעוד בירה. עכשיו מתחיל מונולוג הפתיחה, ומה שרציתי להגיד לכם שגם רובכם הגעתם היום בלי לדעת מה באמת הולך להיות. רק על סמך פרסום מבריק, מסקרן ומיתוג, ראיתם קודם את המיתוג שלא אומר הרבה. האמת שככה בדיוק הצליחו בגדול דנקנר ופישמן לאסוף משפחה וחברים, למכור לקהל הרחב הבטחה מרופלת. האמת שהם לא כך הצליחו, אם אני את האמת, אבל לראש הממשלה למשל זה עובד כבר המון שנים. לכן אני חושב שגם האירוע הזה יצליח עם הופעה של משפחה וחברים למשפחה וחברים. כאילו, נראה לי... עכשיו, הרעיון כללי התחיל אחרי שראינו כמה מופעי ייחוד. היה כברת, היה אחרית הימים, להקות שאחרי 40 שנה חזרו להשמיע מוזיקה, היה מדליק. ואז חשבנו שגם, חשב שגם אני יכול לחזור אחורה בזמן לשירים שכתבתי הרבה לפני שנהייתי מוזיקאים רציני שעוסק ביצירות כבדות משקל שמבוצעות על ידי אנשים רציניים בבגדים שחורים. אז בעצם הסיפור הוא כזה. עוד כשהייתי קטן, ניגנתי פסנתר וכתבתי שירים. רציתי להיות כמו הרבה זמרים. ששמעתי ברדיו, כל הופעה או חזרה, היו מדליקים אותי נורא. מתי קצבי, שלמה גרוניך, יוני רכטר. יפים וצעירים ישבו אל הפסנתר, כתבו שירים וכל אחד היה דוהר אל המוזיקה, אל המנגינות. יפות שאין יותר וכמה שרציתי יוני חוברת שירים שאוכל לנגן וכמה שרציתי יוני אבא קנה לי ולסים של שופן ועברו השנים החלפתי שיר במוטט ואילתור בסימפוניה הולכתי קולות שמרתי הרמוניה לבח ומוצרט
אבל היום נסגר מעגל, כשנחזור מן הקלאסי אל הקל, ונגיע מיד עם המוזיקה שהכנו. כשנתחיל מיד אשב אל הפסנתר, האמת שזה אני כבר יושב פה, עם שותפים על הבמה אני חוזר אל המוזיקה, אל המנגינות שנכתבו לפני שנים. מכיוון שהתחתנתי מוזיקאית, לילדים שלי יש קשר אמיץ עם המוזיקה, היה טבעי לצרף אותם ועוד כמה חברים, וכמו שאמרו לכם, לקח 5 שנים מאז שעלה הרעיון המבריק הזה. וברוב המקרים כשאנשים מגיעים לגיל 60 זה מתחילים ערבי זיכרון, אז אנחנו החלטנו שאנחנו נעשה משהו טיפה אחר, והתלבטנו נורא איך לקרוא לערב הזה. למשל, אחד מהם היה שרים ולא זוכרים, היה מופע האיחוד. בסוף הגענו לעניין של רוק 60, היו הרבה רעיונות, אני מציע לכם אחר כך תשמעו, זה באמת נחמד. ובסוף הלכנו על הכל בין עוזר חביבים. יש לנו היום 13 קטעים שונים, כבר אחד מאחוריכם. אנחנו מאחלים לכם שתהנו ושתאכלו בשקט ובפה סגור. אז השיר הראשון שנשיר, ובינתיים פה הנגנים התארגנו, הוא נקרא אור חג. שתי מילים, אור חג, זה לא. והסיפור שלו הוא סיפור די רציני. אני הייתי מאוד מאוד אוריינטד לעניין של יום כיפור, כי המשפחה שלי עד שהגעתי לקיבוץ, חלק ממנה הייתה מאוד דתית, ויום כיפור היה בשבילי כמו של הרבה אנשים אז לא רק אופניים, אלא באמת משהו אמיתי ומאוד מיוחד. ואז הגעתי לקיבוץ, ויום כיפור היה יום לגמרי לגמרי אחר. ושהייתי בערך בגיל, אני חושב, 14 או משהו כזה, אולי 15, בערב יום כיפור ישבתי במקום שנקרא בית העם, שהוא מקום נורא נורא גדול, והייתי שם לבד עם הפסנתר, ופתאום הרגשתי שלא יכול להיות שהכל כל כך רגיל, ומשהו קורה. ואז כתבתי את השיר הזה. בזמנו זה היה מקובל לכתוב גם מילים וגם מנגינה, גם היום. אז זה השיר שנשאיר לכם עכשיו. מעבר ים כבר צללה השמש, אדום חלף מן העולם, וכך פוסע לו בתוך ענן עצום של אור אותו החג, ואי אפשר שלא לראות. וכך פוסע לו בתוך ענן עצום של אור אותו החג, ואי אפשר שלא לראות. נדמו קולם של חצוצרות ונבל, תזמורת חול נשתתקה, ורק החג הזה נוגן בלבבך כאלף מנגינות, ואי אפשר שלא לשיר. ורק החג הזה נוגן בלבבך כאלף מנגינות, ואי אפשר שלא לשיר. נסגרו כל שערי שמיים והספרים נחתמו, ואין סליחות יותר, אתה יודע זאת היטב בלבבך, ואין חוזרים עוד בתשובה, ואין סליחות יותר, אתה יודע זאת היטב בלבבך, ואין חוזרים עוד בתשובה.
אז אנחנו פשוט פותחים בסדרה של באמת שירי נאורים, שלא היה לי הזדמנות להופיע בפני קהל, חלק מהם כן, חלק מהם לא. השיר ששמעתם אור חג הוקלט במה שנקרא ניחוחי חציר, פעם היה דבר מאוד חשוב כזה ברדיו, תוכנית ניחוחי חציר, שהייתה שירים של קיבוצים, של מלחינים קיבוציים, זה היה בתקופה שהקיבוץ היה גורם שהתחשבו בו, והוא היה נחשב משהו שכדאי להקשיב, וגם השיר הבא הוא חלק מאיזשהו מופע ניחוחי חציר, אני חושב ב-72, הייתי בן 15 וכתבתי את זה שנה לפני, וזה גם היה שיר נקרא חכה לקיץ הבא, איבד אותו אז אילן מוכיח, ואנחנו נשחזר אותו כאן בפניכם. הקיץ עץ בחרונו, זועם וכיכבה אורו. שמעתי את הסתיו מקיש בחלונו, מודיע הוא כי בת אורו. והמולה רבה, הסתיו הנה כבר בא, סתיו. קיץ, האוויר לוהט זועק פה קיץ. הסתיו הנה כבר בא, ואם תרצה לטעום עוד פעם טעמו של קיץ בא, חכה לקיץ הבא. ואם תרצה לטעום עוד פעם טעמו של קיץ מה, חכה לקיץ הבא. ראיתי על עלים נושרים על מדרכות, הסתיו מראה פניו כאן שוב. המון של מטריות לפתע נפתחות, הגשם מאיים לשוב. והטפטוף הקל כבר מבשר כי בא סתיו. קיץ, האוויר לוהט זועק פה קיץ. הסתיו הנה כבר בא, ואם תרצה לטעום עוד פעם טעמו של קיץ מה, חכה לקיץ הבא. ואם תרצה לטעום עוד פעם טעמו של קיץ מה, חכה לקיץ הבא. ואת יפה יותר מבכל יום בהיר, מכל הנערות בעיר. שום דבר דיבור אינו יכול פה להועיל, ברור זה מזג האוויר. בכל הזוהר בח כבר מבשר כי כך בסתיו. קיץ, האוויר לוהט זועק פה קיץ. הסתיו הנה כבר בא, ואם תרצה לטעום עוד פעם טעמו של קיץ מה, חכה לקיץ הבא. ואם תרצה לטעום עוד פעם טעמו של קיץ מה, חכה לקיץ הבא. ובשביל להישאר צעירים אני רוצה להזמין את ירדן בן עוזר. אני כבר אמרתי לכם שההופעה הזאת, השם השני שלה זה נפוטיזם ושרים. והאמת שהשיר הבא הוא שיר מקסים שאנחנו מאוד אוהבים. ירדן שלחה שיר לגלי צה"ל לתוכנית של שירים שכותבים ליום הזיכרון לטקסטים של חיילים שנפלו, והיא ממש הגיעה לשלב האחרון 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 שנשארו מעט מאוד אנשים. אני שורף אותך כאילו זה ההפתעה כזאת, אבל בסוף איכשהו זה הם השאירו לנו לעשות את ביצוע הבכורה כאן, ואנחנו חושבים שהשיר הזה הוא מקסים, והמילים שלו הן לא פחות מקסימות מהמנגינה, וכתבה אותו אישה, נכון? ספרי אותו למילה. בחורה בשם חנה לאה רקוב,
מצא את מותה במלחמת השחרור בשנת 48, ומצאו את השיר הזה, המשפחה שלה מסרה אותו לארכיון של גלי צה"ל, והוא הגיע אליי אחרי כמה וכמה שנים. ותקווה בליבי גוברת, אני עוד לא הכרתי רק ראיתי את הזיו וכבר לי היא קורנת כשמש בימי האוויר. אני רוצה להזמין שני חברים יקרים ומוכשרים באופן האמת יוצא דופן. הראשונה, מור הירש, בת הכיתה שלי, בת כיתתי, שהיא הקליטה את השיר הזה באולפן הקלטות בגן שמואל. עכשיו בגן שמואל, שהוא היה ונשאר קיבוץ מאוד מאוד מוזיקלי, יש פה נציגים בגן שמואל. השיר הזה שנקרא פרידה, המילים הפעם הם של לאה גולדברג, סוף סוף איזה אילן גבוה להתעלות עליו בטקסט, והמנגינה היא כאמור שלי, גם בערך מגיל 16-17. הקלטתי לאחד החילות הכי מלבבים בצהל, זה התותחנים, וזה גם היה בשלב שהתותחנים לא היו מתוחכמים כמו שהם היום. ועוד לפני זה, כשהייתי בשנת שירות, כתבתי שיר שנקרא אחר הצהריים של שבת, והוא היה השיר הכי קיבוצי שאפשר לחשוב עליו, כי הוא בדיוק תיאר מה קורה בקיבוץ אחרי צהריים, שהולכים לבריכה וההורים ככה ועושים ככה. היה מאוד מאוד קיבוצי, כמו שתוכלו תכף לשמוע. ואז הקלטתי אותו לפסנתר ושלחתי אותו לפסטיבל הזמר. עכשיו פסטיבל הזמר, רוב האנשים פה הם קצת יותר צעירים ממני, ופסטיבל הזמר והפזמון, מה שקראו, היה האירוע הכי חשוב במוזיקה, בשירים ישראלים. היו עולים המנחה ואומרת, שיר מספר אחת, וככה, ואז היו אנשים מצביעים ובוחרים את השיר הכי טוב, וזה היה מאוד מאוד נחשב, וכל תזמורת רשות השידור הייתה על הבמה. ובקיצור, הקלטתי את השיר הזה על פסנתר, שלחתי את השיר בקסטה, ויום אחד קיבלתי טלפון מחנוך חסון, היה איש מאוד חשוב, הוא היה מנהל חטיבת הבידור ברדיו,
והוא אמר לי, תאי, יובל בן עוזר, אנחנו קיבלנו את השיר שלך, ועכשיו תגיד לנו מי אתה רוצה שיהיה שיר, הייתי צריך לחשוב מהר, ואז היה שיר קיבוץ נקי, וחשבתי על האיש הכי הכי מתאים לשיר שיר על קיבוץ, וזה היה דודו זכאי. תכף תראו אותו כאן, דודו זכאי, כשהוא היה בתקופה הזאת שהוא שר, הוא היה קיבוץ נקי מקיבוץ דליה, אגב, זה הדבר שנשאר גם, בינתיים הוא היה מרכז משק והרבה דברים, הוא היה קיבוצניק מקיבוץ דליה, נראה כמו הקיבוצניק הטיפוסי עם בלורית מאוד גדולה, והחלטתי שהוא ישיר את זה, הוא היה אליל כזה אצל כל הקיבוצניקים, ובקיצור, הגיע ישיר לפסטיבל הזמר, ואז הייתי בקורס תותחן. קורס תותחן בסיני, יש פה אנשים שחושבים שסיני זה חולות וים, חולות אבל בלי ים, ונוסעים יום וחצי, מגיעים למקום שלא מגיעים אליו, פשוט כלום. ואז מבלים שם שלושה שבועות, ופעם בשלושה שבועות יוצאים, וכשאתה טיפה מתרגל לבית, אתה חוזר. עוד פעם נוסעים בחצי. בקיצור, בדיוק בתקופה של מה שנקרא קורס תותחן, אין דבר יותר מדכא מזה. היה פסטיבל הזמר, והתותחנים היו מאוד נדיבים, שחררו אותי לאיזה חצי יום, או למשהו מאוד קצר, ונסעתי לפסטיבל הזמר. השיר הזה זכה במקום לפני האחרון. אני חושב, דווקא זה בפעם שהיה סליחות, אני חושב שסליחות הוא היחידי, הוא זכה במקום אחרון. אז חברה טובה, השיר שזכה זה היה רקפת, היו שירים מאוד, מאוד כאלה ששומעים אותם פעם אחת, אתם תשמעו את השיר הזה, תראו, הוא לא כך קל, הוא לא כל כך קל, אבל אני חושב שהוא די נחמד, והוא היה די מתוחכם, הוא היה הרבה יותר מדי מתוחכם של פסטיבל הזמר, אז הנה, מסע אל העבר. אחר הצהריים של שבת ההר הולכים לנו רחוק בין השבילים ככה האמת יש לכל יפה, אין מה להגיד שר מקסים גם היום הייתי בוחר אותו השיר הבא מתכתב עם הסיפור שסיפרתי לכם קודם ונקרא לילה במדבר הוא כבר היה טיפה טיפה יותר מאוחר כלומר כשהייתי באמת בצפון הנאורים ולכולנו היה קשר גדול, חזק מאוד עם המדבר גם בתור חיילים וגם הרבה בתור טיולים היינו מטיילים המון בסיני, אבל זה הסיני של ההר הגבוה, והקסם הזה של המדבר זה מה שיש בשיר הבא. ושתיקתו כרשת דייגים נפרסת דומיה עתיקת יומים עוטפת סודותיו של המרחב החיילים שכבו לישון עייפים מיום חולף רק השומר עדיין ער אוזנו קרויה לכל הרחש לילה במדבר עוד יום אחד עבר עכשיו אוספים קצת כוח ליום חדש מחר אתה לא משורר מומחה ולא פייטן בחרוזים אבל פתאום מעל מזה עולים לך המון שירים ומנגינות עולות מתגלגלות אל תוך הלילה הלילה הוא כמו הים עמוק עמוק הוא ורחב ולא תדע העין את קצהו כוכבים מלמעלה מאירים שבילה וגחלים מלמטה מאדמות אך פעמים עולים קולות מתגלגלים מן המרחק עיני פקוחה אוזני דרוכה אל הקולות מתוך הלילה לילה במדבר עוד יום אחד עבר עכשיו אוספים קצת כוח ליום חדש מחר
אתה לא משורר מלחם ולא פייטן בחרוזים, אבל פתאום מאיזה עולים לך המון שירים ומנגינות, קולות עולות מתגלגלות אל תוך הלילה. אתם יכולים לנשום לרווחה, את השיר הבא לא אני כתבתי, והאמת שלא רק שלא אני כתבתי, כתב אותו מישהו באמת שיודע לכתוב שירים, שזה פול סיימון, וארבע הבנות, לפחות חלק מהם מאוד רצו לשיר את השיר הזה, אז הנה אני מזמין את בנות בן עוזר, יונת, ירדן, דפני ותמר, שהיא אחייניתי, בת של נועם.
לעשות.